שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין בייגלה ירושלמי. המצרכים הם קילו קמח, 2/3 כוס שמן, 5 כפות סוכר, 2 כפות שטוחות שמרים, כפית אבקת אפייה, כפית שטוחה מלח, 2.5 כוסות מים. אני מתחילה עם 2 כוסות. לציפוי ביצה, לקישוט סומסום וזעתר. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקמח את השמרים ומערבבת. מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת. שימו לב, במתכון הזה אני שמה גם אבקת אפייה וגם שמרים. אני מוסיפה את הסוכר והמלח ומערבבת. אני מוסיפה את השמן ו2 כוסות מים ומערבבת ולשה עד לבצק. אם הבצק דליל מדי, תוסיפו מעט קמח. אם הבצק קשה מדי, תוסיפו מעט מים. וללוש עד לבצק אחיד. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה כמה דקות. אני ממשיכה ללוש עד שהבצק חלק ולא דביק. אני משמנת קערה, מורחת מעט שמן על הבצק ומניחה את הבצק בקערה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד. מניחה בצד לשעה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה ומורידה את הנפח. אני מחלקת את הבצק ל4 חלקים שווים. מכל חלק של בצק אני יוצרת כדור ומניחה בצד.
אני שמה נייר אפייה על תבנית אפייה ומשמנת מעט. אני מרדדת כדור לאורך. אם לא יצא לי חלק ויפה, אני מקפלת לשניים ומרדדת שוב לאורך. מניחה על תבנית האפייה במרווחים. אני מורחת ביצה. אני מפזרת על שניים סומסום, ועל השניים האחרים אני מפזרת זעתר. אתם יכולים לפזר מה שאתם אוהבים. רבע שעה לפני האפייה אני מדליקה את התנור. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. אני מניחה את התבניות על התנור ומכסה במגבת ומחכה עוד חצי שעה. אני מכניסה את התבניות לתנור. עופה כ-35-40 דקות, עד לצבע זהוב יפה. אני שמה את התבניות על רשת ומצננת לחלוטין. אם אתם רוצים את הבייגלה רך מבחוץ ורך מבפנים, תכסו במגבת. אני מעדיפה קריספי מבחוץ ורך מבפנים. הבייגלה רך וטעים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.